אתמול התקשר אליי ססון, החבר שלי, ואומר לי, אני כבר לא מבין כלום ממה שמדברים אליי. מה אתה לא מבין? אני לא מבין את העברית החדשה, אומר לי ססון. זה התחיל בזה שאתמול מישהו פנה אליי וקרא לי אחי. אחר כך זה הפך להיות אח שלי. אחר כך זה הפך להיות אח שלו. אחר כך זה אבאלה, סבאלה, התעלמתי ממנו. אז הוא שאל אותי אם אני אף על עצמי.